לפעמים כל מה שצריך זה חיוך של דוקטור וייט. לא רק שהפסדתי כסף, גם נשארתי בלי שיניים. זה מכעיס ברמה, אין לי איך להסביר לך, כאילו אני יומיים רק במיטה בוכה. ליאם סוויסה בת 24 חלמה על חיוך נוצץ בלי לקרוע את הכיס. היום היא נאלצת להתראיין כשפניה מכוסות, מסתירה את השיניים שנהרסו. שילמתי 20,000 מתוך 26. הם דרשו את כל הסכום במכה. אני כמובן לא הסכמתי, אמרתי להם שאני לא אשלם את כל הסכום בלי לראות איזושהי תוצאה. אז הם אמרו, אוקיי, לפחות 70%. אז העברתי להם 20,000 בעברה בנקאית. ליאם, כמו עוד אלפי לקוחות, שילמה את מיטב כספה לחברת דוקטור וייט בפתח תקווה, שעד לפני כמה ימים הייתה עוד עמוסה בלקוחות מרוצים. כך לפחות הם חשבו, עד שבימים האחרונים, בלי שום הודעה מוקדמת, המקום ננטש, והלקוחות נותרו בלי הטיפול ובלי הכסף. אין עם מי לדבר, הלקוחות פה עצבנים, ידעו רק לקחת כסף. על הנייר זאת הייתה עסקה מפתה במיוחד. טיפולי וציפויי שיניים במחירים שוברי שוק, כאלה שלא נראו בישראל, להם התווסף קמפיין שיווק אגרסיבי במיוחד. תקשיבו, זה הלם, בדיוק כמו שאתם אוהבים. עיצוב השיניים מחדש רק ב-1,000 שקלים לשן לכל העוקבים של דוקטור וייט. כן, אנשי חברת דוקטור וייט ידעו שאם יש משהו שיכול למשוך לקוחות, בעיקר צעירים, זה השימוש בידוענים. ואם יש משהו שתמיד הייתי גאה בו, זה החיוך שלי. ואם אתם מתביישים בחיוך שלכם, כדאי שתשמעו על המהפכה בעולם עיצוב השיניים בישראל. הכירו את דוקטור וייט. רוסלנה רודינה, אלה אילון, טיילור מלקו ועוד אושיות רשת פמפמו את ההמלצות החמות בלי הפסקה. ראינו פרסומים, חברה נפתחה, מלא מפורסמים באים ועושים פרסומות. יש מפורסמים שרצנו אחריהם, אנחנו מעריצים אותם, אנחנו עוקבים אחריהם. כל מקום שהם עושים פרסומת אנחנו מתפתים אחריהם, ובחיים זה לא קרה לנו. איך שאני מפריע לך באמצע הוויז'ן, אבל איך זה בדיוק פרסומת למומנטו? כי בסוף נעדכן אותם שיש מבצע מטורף להסרת שיער בלייזר לשישה אזורים, ללא הגבלה של טיפולים, רק ב-1,999 שקלים. האנשים המפורסמים נתנו לי ביטחון, כי אני הכרתי אותם, וכאילו חשבתי שאם הם עושים את אם עושים את הפרסומות האלה, כנראה שזה אמין. לקוחות ועובדי חברת דוקטור וייט לא היחידים שעומדים כעת מול שוקת שבורה. גם לקוחות חברת מומנטו, חברה לטיפולי הסרת שיער בלייזר, למספר סניפים ברחבי הארץ, נמצאים באותה הסירה, כשגם הסניפים שלה נסגרו והלקוחות נותרו חסרי עונים. הנה מומנטו סגור, הכל כבול, באף אחד. רק לפני יומיים קניתי מהם חבילה. הייתי קודם כל ממש בלם, שזה פשוט כאילו פתאום עכשיו הפסיק אחרי טיפול אחד שממש תכננתי, כאילו חסכתי לזה כסף הרבה זמן, כי אני ממש רציתי. בדיקה קצרה העלתה כי אותם אנשים מעורבים בצורה ישירה או עקיפה בפעילותן של חברות הלייזר והשיניים. לטענת לקוחות ועובדים, הרוח החיה מאחורי הכל, הוא אבי סדובסקי, צעיר שהיום נעלמו עקבותיו. גם אני קמתי לבוקר בעיר וראיתי שהמרפאה סגורה ולא קיבלתי גם שכר. אני חסר עונים. גם אני נפגעתי כמו שאר המטופלים. אין עונה ואין מענה. אין לנו בעצם איש קשר לפנות אליו. פתאום אנחנו לא מקבלים את המשכורת. מגיע יום, יומיים, מתרצים לנו תירוצים שזה בגלל המלחמה ובגלל החלפת בעלים, כל מיני תירוצים. כיוונתי שבעצם עקצו אותנו, אני יודעת שאני לא אראה מהם את המשכורת הבאה שלי. זאת לא ההסתבכות הראשונה של אנשי החברה. בעבר הקימו את חברת קווינבי שגם עסקה בטיפולי לייזר, ולפי החשד נסגרה והותירה לקוחות זוהמים. אני דיברתי עם איזה בחורה בוואטסאפ שהיא מאחד הקיבוצים שנכנסו אליהם המחבלים. והיא קיבלה מענק מביטוח לאומי, ומה שהיא עשתה במענק הזה זה ללכת ולעשות שיניים. וגם אותה הקצו, גם היא הפסידה 20,000 שקל. לקוחות שתי החברות מתכוונים להגיש כעת תלונות במשטרה לצד הליכים משפטיים שיפתחו נגד החברות. אם יש תובנה אחת שלקחו זה שצריך לבדוק כל דבר, ולא להתפתות אחר פרסומות וידוענים, אמינים ככל שיתפסו.